זכותי שאף אחד לא יפתח את התיק שלי. אם שוטר בא לבוא עם רישיון, אז אני מסכימה. אם אין לך רישיון, אז זה דברים אישיים, אני לא מוותרת לאף אחד שיבדוק. אם אתה לא מרגיש בטוח, בבקשה, הנה שיעצור ותראה. אם אתה לא מרגיש בביטחון, תזמין משטרה. אם אתה לא מרגיש ביטחון, אז תפתחתי. אין לי שום... חשוד? מה זאת אומרת חשוד? תסביר לי מה זאת אומרת חשוד. חשוד מטבחת שלי, זה מה שחשוד אותך? אז תראה, אז אתה חושב, תראה. זה לא משהו אישי, זה דבר חשוד. זה מאוד מעליב. אני אזרחית. שנייה, גם אני ערבייה, זה שמגיר על המוח. אני לגמרי לא. אין אדם שנמצא באוטובוס. שנינו מבינים שזה מצב לא נעים. לא לך. זה מביך, זה מבייש, זה מעליב. לא רק מביך. ולא מעליב ולא מבייש, לא רק העניין הזה. אלא? עניין של ביטחון. אפשר תקשיב, אני רק מבקש בקשה, וואלה, תדעי לך שאני אני לומד המון אסלאם, קוראן, ואני מאוד מזדהה עם התרבות הערבית. עכשיו זה לא עניין של תרבות. תקשיב, יש לי תקשיב. מה שאני אומר, לא, אני יודע, אני מכיר את כל הרגישויות. גם עבדתי הרבה מאוד שנים, אני מסיים את מה שאני אומר, בגלל שכולנו עכשיו, כל הישראלים נמצאים במצב מאוד מתוח. זה משהו אובייקטיבי. גם אני לא במצב בטוח עכשיו. לא, את בטוחה. לא משנה. רגע, אני רוצה לשמוע מה רוצה להגיד.